בראש ובראשונה רציתי לומר שבקיץ האחרון פעלתי באיזושהי צורה. אני רוצה לנצל את המעמד ולהגיד שאני מתנצל ומתחרט על כל מה שנעשה. יוגב אוחיון הוא מהערב שוב שחקן מכבי אלקטרה תל אביב. אנחנו הגענו להבנות מלאות עם יוגב, אחרי שיוגב הסביר דברים שלא ידענו אותם קודם לכן, דברים שקשורים שכאילו לא היו תחת שיפוטו הוא והחלטתו הוא. אנחנו נמצאים בין כסל לעשור, וזה זמן לשמוע, להבין, גם למחול כשצריך, וכשבא השחקן ואומר טעיתי, ואני רואה את המקום שלי במועדון, ואני רוצה להמשיך לא רק את העונה האחת שהייתה לנו בחוזה, אז אנחנו קיבלנו את בקשתו של יוגב. אני רוצה לומר, כדי לחסוך אולי בשאלות, שלשנה הקרובה החוזה של יוגב נשאר בתנאים כפי שהיה החוזה המקורי, ואני מאוד מקווה שכולנו נשמח ונקבל את יוגב בזרועות פתוחות, כפי שהוא היה שחקן המועדון לפני כן. אני חושב שגם הוא וגם אני יודעים שאם לא היו מונעים מבעדנו לשבת אחד עם השני לאורך כל התקופה הזאת, הדברים היו מסתיימים בחצי שעה שעה. אחרי קיץ ארוך במהלכו נשמעו קולות שונים, אוחיון הגיע הערב למסיבת עיתונאים בהיכל נוקיה כדי להבהיר את המצב. ההחלטות שלי נבעו ממידע כזה או אחר. חלקם, רובם, לא נעשו, לא נאמרו. אני חושב שזה גרם לי להתנהלות שדי פגע בשם שלי, בכל מה שבניתי במהלך כל הקריירה. ומפה חשוב לי להגיד גם שזה מתחבר לצד של האוהדים, שכבר ישבנו ודיברנו. ואני רוצה להגיד לכם באופן אישי ש... אתם יצאתם האשמים העיקריים מכל המריבה במרכאות, הוויכוח שהיה בקיץ האחרון, ואני באופן אישי מתחרט ומתנצל על כל פגיעה שגרמתי לכם. חשוב לנו שהם יבינו שמה שנעשה, נעשה על דעת כל נציגי הבעלים, שהם אלה שצריכים להכניס את היד לכיס בסופו של דבר, אבל חשוב לנו להסביר לכם, לאוהדים, שאני משוכנע שאם כל אחד מהם היה יושב ושומע את השיחות שהיו לנו עם יוגב, הוא היה פחות, בסופו של דבר, מתנהג באותה צורה. לאוחיון הייתה עונת פריצה נהדרת במכבי, במיוחד זכורה, הופעה שלו בסדרה מול פנאתינייקוס. המשך ישיר ליכולת ראינו בנבחרת ישראל שהעפילה לאליפות אירופה. אני יודע שלא יהיה קל לקבל אותי בחזרה. יהיו כאלה שפחות אוהבו, יאהבו. יהיו כאלה שיותר, אבל אני יכול להבטיח מפה שאני אתן את כל כולי כמו שעשיתי בשנה שעברה, ואני אהיה מחויב לסמל לא פחות ממה שעשיתי שנה שעברה, ואני אהיה בראש ובראשונה על כל כדור ויהיה מחויב למקסימום. עכשיו, הכל שוב מוכן לעוד עונה בצהוב, עונה אחת מיני רבות.